סיפור על טיפה. בענן לא גדול, אבל גם לא קטן, גרה משפחה. משפחת טיפות. אבא טיפה, אמא טיפה, טיפה ואחי הקטן טיפותן. הם גרים בשמחה ובאושר. אבא טיפה מטפל בענן, אמא טיפה מסדרת ומנקה. טיפה וטיפותן משחקים כל היום. מותר להם לעשות מה שבא להם. אבל דבר אחד אסור בהחלט. אסור להם להתקרב אל הגדר בשולי הענן. אבא טיפה ואמא טיפה דואגים ומזהירים. בוקר אחד, כשאבא טיפה ואמא טיפה עדיין ישנים, יוצאת הטיפה לראות את זריחת החמה. השמש עולה, השמיים משנים צבע, ולאט לאט מתחיל יום חדש. רעש חלש של כנפיים מרפרפות מושך את ליבה של הטיפה, והנה מופיעה שפרירית צבעונית. השפרירית מרחפת בסיבוב עליז מסביב לטיפה. איזה יצור מוזר, חושבת הטיפה. אולי נוכל להיות חברים? אבל השפרירית לא עוצרת וממשיכה לעוף. הטיפה רודפת אחרי השפרירית ולא שמה לב שהיא מתקרבת לשולי הענן. לרגע אחד שוכחת הטיפה את הזרות אבא טיפה ואמא טיפה ומתקרבת לגדר בשולי הענן. וממש בלי כוונה היא חוצה את הגדר. הטיפה מרחפת באוויר ולאט לאט יורדת למטה, נופלת ארצה. למזלה של הטיפה היא נופלת לתוך שלולית. השלולית לא רכה כמו הענן שעליו היא גרה. השלולית קרה ורטובה. ברוכה הבאה לשלולית, אומרת לה טיפה שמנמונת. ברוכה הבאה, אומרת טיפה זקנה. ברוכה הבאה, אומר טיפון. אני טיפון, נעים להכיר. טיפה מסתכלת מסביבה ורואה המון טיפות שכמוה עומדות בשלולית. מה יהיה? כיצד אחזור לענן? שואלת הטיפה. אל תדאגי, אומר טיפון. תצטרפי אליי וביחד נמצא את הדרך בחזרה. השמש זורחת, נעשה יותר ויותר חם. אנחנו חייבים להתחלחל לאדמה, כי אם לא נתייבש ונעלם לעולם, אומר טיפון. טיפון לוקח את ידה של טיפה ומושך אותה לרווח שבין גרגרי האדמה. הם מחליקים למטה למטה ונעצרים לרגע למנוחה. נעשה חשוך וקריר. והנה מתקרבת תולעת שמנה, והתולעת מאוד צמאה. בואי נמהר ונמשיך בדרכנו, כי אם נשאר לעמוד כאן, התולעת תשתה אותנו, מזהיר טיפון. הם מחליקים הלאה אל תוך האדמה. גרגרי האדמה הרכים מתחלפים באבנים, והנה הם נופלים על סלע. מה עכשיו? שואלת טיפה, כיצד נצא מכאן? עכשיו נחליק על הסלע, עונה טיפון. מכל הכיוונים מגיעות טיפות מכל הגדלים, וביחד הן מחליקות על הסלע. ביחד הן יוצרות זרם קטן של מים צלולים. איזה כיף להחליק ככה על האבנים, אומרת טיפה. תחזיקי אותי חזק, שלא ניפרד, אומר טיפון. מחכה לנו חוויה מהירה. הטיפה מחליקה הלאה, ולאט לאט נעשה יותר בהיר מסביבה. פתאום הטיפה יוצאת מהאדמה, וזרם הטיפות גובר ועולה. עכשיו אנחנו מעיין, אומר טיפון. והזרם הקטן שבו היא נמצאת מתחבר לזרם קטן נוסף. והזרם גודל ומתחזק. הגענו עכשיו לנחל, אומר טיפון. והנה שני נחלים נפגשים ומתחברים לנהר. הנהר גועש וזורם במהירות, ופתאום מגיע לים. איזה טעם מוזר יש כאן למים, אומרת טיפה. זה מלח שגורם לטעם הזה, מסביר לטיפון. הטיפה מגיעה לים הרחב, מסביבה המון טיפות. היא מסתכלת למעלה ורואה את השמיים, ובשמיים היא רואה את הענן, הענן שבו גרים אבא טיפה, אמא טיפה ואח טיפותן.
והיא מתגעגעת אליהם. כיצד אוכל להגיע לענן? שואלת הטיפה. אל תדאגי, תתאזרי בסבלנות, עונה לה טיפון. השמש זורחת ומחממת את המים. הטיפה מרגישה שלאט לאט היא נעשה יותר קלה. היא מרגישה שהיא נמשכת למעלה, היא עולה מהמים ומתרוממת באוויר. מה קורה לי? למה אני כל כך קלה? שואלת הטיפה. את עכשיו מתעדה מעט, זה בכלל לא נורא, עונה טיפון. הם עולים למעלה לשמיים, ולאט לאט מתקרבים לענן. טיפה, כמה טוב לראות אותך שוב, קוראים אבא טיפה ואמא טיפה. ספרי, היכן היית ומה ראית? מבקש אח טיפותן. ומי זה שהבאת איתך? שואל. אני טיפון, נעים להכיר, אומר טיפון. עברנו חוויה מרתקת, עונה טיפה, וטיפה מספרת את הרפתקאותיה. סיפור על טיפה.